היום הייתה ממלכה קסומה, שעליה שלט מלך אציל נפש ולצידו מלכתו האוהבת. למלך ולמלכה היה כל שאפשר לחלום עליו, מלבד דבר אחד, בן. הם היו מוכנים לתת כל אשר בידם למען הגשמת משאלה זו, והם אף התפללו לכך יום יום, עד אשר סוף סוף נענו תפילותיהם. זוהי ביתנו הקטנה. מלכתי, אני חושב שכדאי שאת תתני שם לילדתנו היפהפייה. יש לי שם. אני רוצה שנקרא לה שלגיה בגלל אורה הצח והלבן. וכך יצא החוק. הילדה היפהפייה נודעה בממלכה כולה מאותו יום ואילך בשם שלגיה היפה מכולם. ומעונה לעונה, משנה לשנה, הפכה שלגיה ליפה יותר ויותר. יתר על כן, כולם העריצו את הנסיכה, לא רק בשל יופייה, אלא גם בגלל נדיבותה וטוב ליבה. אפילו החיות אשר ביער היו ידידיה. עד אשר יום אחד קרה אסון נורא. אמא המלכה נפטרה בשל מחלה קשה. אוי אמא, איך נוכל לחיות בלעדייך? את תחסרי לנו כל כך. ואומנם, כל הממלכה התאבלה על מותה של המלכה הטובה, אפילו בעלי החיים. אך עבר זמן, והמלך נשא אישה שנייה. מעתה הייתה לשלגיה אם חורגת, אזמרדה, אישה רעה וקנאית שמעולם לא יכלה לשאת את המחשבה שמישהו יזכה בתשומת לב גדולה משלה, או שיחשב ליפה ממנה עצמה. ואפילו שמועה פרצה בממלכה, שאזמרלדה הייתה מכשפה. אמרי מראה, מי היא היפה בממלכה? את היפה, אך חי שמיים, את רק מספר שתיים. מספר אחת בממלכה היא בלי ספק רק שלגיה. אין לו נותרה לי ברירה, אלא להיפטר משלגיה. אתה חייב לקחת את שלגיה הצעירה אל היער, ועליך לדאוג לכך שהיא לא תשוב לכאן לעולם. האם הבנת היטב את כוונתי? ואז הוביל הצייד את שלגיה עמוק עמוק לתוך היער. אך לא מצא עוז בנפשו לפגוע בנסיכה כמצוות מלכתו. אמך החורגת צפתה עליי לא רק להביא אותך לכאן שלגיה, אלא להרוג אותך. אבל אני לא יכול. תודה לך. לא יכול. צר לי מאוד, אך אסור לך לשוב לארמון, כי המלכה תערוף את ראשך וגם את שלי. ואז נותרה שלגיה לבדה, ביער הגדול. לבדה ונפחדת, כי מעולם לא הייתה רחוקה כל כך מביתה. מה אעשה עכשיו? אין לי לאן ללכת ואני לא מכירה שום איש ביער. או, הנה בית! מישהו בוודאי גר שם. אך הוא בוודאי נמוך מאוד. אלך לבדוק אם יש אנשים בבית. הלו, האם יש מישהו? או, כמה נחמד, ממש כמו בית בובות. יש גם שבע מיטות קטנטנות. אני כל כך עייפה. וכך שקעה שלגיה בשינה עמוקה לאחר יום התלאות הנורא שעבר עליה. ובינתיים הגיעו דיירי הבית, שבעה גמדים שקראו להם רוטניני, ישנוני, טיפשוני, אושרי, דוק, איטושי וביישני. וכולם חזרו לביתם מעבודת לילה קשה. מובן מאליו, גם הם עייפים מאוד. והדבר האחרון שציפו לו הוא למצוא מישהו שוכב על מיטותיהם. הייתי רוצה לדעת מי מכם הזמין אותה אלינו. אבל מי? מי? הביטו, הביטו. היא מתעוררת. או, סלחו לי, המיטות האלה בוודאי שייכות לכם. הלכתי לאיבוד ביער ולא הכרתי שום מקום שאוכל לנום בו. מי אתם? אני שמח להציג בפנייך את שבעת הגמדים ובשם כולנו הרשיני לברך אותך. תודה רבה על הכנסת האורחים. אבל מי את ואיך הגעת לכאן? שמי שלגיה, ולאחר שאימי מתה שלחה אותי אימי החורגת על היער עם הצייד שקיבל ממנה פקודות להרוג אותי ולהבטיח שלעולם לא אחזור. זה לא כל כך יפה להרוג אנשים. אל תהיה מודאגת, את יכולה להיות בטוחה אצלנו. כן, ואת תהיה אחת מאיתנו. תודה, אני צריכה להתכווץ? אנחנו רוצים אותך בדיוק כפי שאת. אנחנו רוצים אותך בדיוק כפי שאת. וכך, באובי היער, התגוררה שלגיה לצד שבעה אנשים קטנים שקיבלו אותה בדיוק כפי שהייתה.
להתראות, שלום. שלום חברים, להתראות. ובכן, עכשיו אסדר את הבית ואשאיר אותו נקי ככל שאוכל. שלגיה נקטה וקרצפה את ביתם, נקטה את בגדיהם ואפילו מצאה זמן להכין להם קינוח מיוחד. עפיתי לכם עוגת אימא. יובי, נדר, נדר. זו ממש ארוחת מלכים. ובאותו רגע בארמון רצתה אימא החורגת של שלגיה להיווכח ששוב היא היפה בנשים בממלכתה. נראה מראה, אמרי אתה, מי היפה בממלכה? ראיתי שאין בפי בשורה משמחת, כי ביער בבית הגמדים חיילה שלגיה בנחת. די, מספיק, אסדר את העניין הזה אחת ולתמיד. ואז, כשאיש לא ראה, ירדה המלכה אל המרתף המיוחד שלה, ושם רקחה את אחד הריילים המסוכנים ביותר שידעה להכין. עכשיו ניקח אחד את התפוחים היפים כל כך למראה, ואתבול אותו במרתחת הזאת, ומי שרק תאמין את התפוח הזה ימות בן רגע. ועכשיו שלגיה, נראה אם תישארי בחיים אחרי שתאכלי את זה. צוחק מי שצוחק אחרון. ולאחר שלבשה דמות של מחשפה כפי שהייתה באמת, אזמרלדה ביקרה את ביתה החורגת בבקתת שבעת הגמדים. כן? מה רצונך? באתי לבקר. אני גרה בסביבה וחשבתי שתרצי לאכול אחד מהתפוחים שלי. או, זה הפרי האהוב עליי מכל. תפוח גדול יפהפה. מחת שחת חוט מחת שחת היא תמות. עכשיו אני היפה מכולם. קיבלה שלגיה את מתנתה של האישה הזקנה, וכשהגמדים חזרו לביתם באותו ערב, הם מצאו אותה מונחת על הארץ, כאילו הייתה שקועה בתרדמת נצח. בלב שבור, הם פשוט סרבו להאמין שהיא מתה. הם הניחו אותה בתוך ארון, כיסו אותו בזכוכית, ויחד עם כל יצורי היער, הם שמרו שמירה בלתי פוסקת על הנסיכה היפהפייה. עד אשר יום אחד, כאילו הגורל הנחה אותו, הופיע אורח מיוחד ובלתי צפוי, ונתקל בחבורה המוזרה. מישהו מתקרב, הוא נראה לי כאחד האצילים. ואומנם היה זה נסיך הממלכה השכנה. שלום לכם אנשים יקרים, האם קרה משהו? עוד מלכותך, מישהו כשבט של גיאה בחישוף נורא, אולי תוכל לעזור להפר את הכישוף? הלוואי והיה בי הכוח הזה, כי עיניי לא ראו מעולם יופי שכזה. אולי תוכל להשיב אותה לחיים בבקשה? אני מבטיח שאם בדרך נס היא תחזור לחיים, אשבע לאמונים ואציע לה להיות נסיכתי. אוי, מה זה היה? זו הייתה פיסת תפוח שנתקעה בגרונה. הביטו, היא מתנועת. נדמה לי שהיא חוזרת לחיים. כשישנת, נשבעתי באהבתי אלייך, ועכשיו אני מבקש ממך שתהי לי לאישה. כן. מלכתי. מלכי. לטרות, לטרות. שלום לכולכם, ותודה על כל מעשיכם. לעולם לא אשכח את טוב לבכם. אני מבטיחה לבקר לעתים קרובות, שימרו על עצמכם. חזר הנסיך היפה אל תירתו עם שלגיה לצידו, ושם נשבע פעם נוספת על אהבתו אליה. ובינתיים, בתירתה של אזמרלדה הרעה. ועכשיו נסי לתת לי תשובה בדרך שתספק אותי. אמרי אתה, מראה האין אני הכי יפה. בעצם מותר לי לגלות שמעולם לא היית בין היפות, ובעיקר כאשר בזה הרגע חיה שלגיה בביטחון ובלי כל פגע.
זה לא מוצא חן בעיניי, לא אסבול זאת! יא רגע, הנקמה! עכשיו תראו את הצד הטוב שלי. ואז לפתע פרצה סופת ברקים, בדיוק כשהמלכה המרושעת יצאה במעופה מתוך טירתה כדי לנקום בשלגייה ולשים קץ לחייה של שלגייה הטובה. אך במקום זאת, שמה הסופה קץ לחייה של אזמרלדה. הברקים שבשמיים פגעו בחרב, והחשמל שבברק חיסל את המחשפה. היא הפכה לאפר, והתפזרה בין שלגי הממלכה עד אשר לא נותר דבר מאימה הרעה של שלגיה. השמועה על מותה של המחשפה הרעה הגיעה במהירות לאוזני כל העם. למחרת הפכו הנסיך הנאה ושלגיה היפהפייה לבעל ואישה, וכל הממלכה צהלה ושמחה, הנסיך הוכתר למלך ושלגיה למלכתו, ומאז הם חיו באושר ואושר.